חברת הובלות סטוברמן מספקת לכם שירותי הובלת דירות, משרדים ומוסדות בכל רחבי הארץ. אנו מספקים שירותי אריזה בבית הלקוח. אריזת כל תכולת הבית ביום אחד, כולל פירוק והרכבת רהיטים על ידי נגר מוסמך. ניתן להזמין אצלנו שירותי מנוף עד לגובה של 10 קומות. תנו לנו להקל עליכם את מעבר הדירה. התקשרו אלינו עוד היום.